שלום חברים, כאן תאי, מאוד סרטון חדש, והיום אני בעצם הולך להסביר לכם איך בעצם להשיג את הלוגו שלכם ביוטיוב. אז בואו נראה לכם את הלוגו שלי. הנה הלוגו שלי. הנה זה הלוגו. איתי סטאר ולוג עם הדבר הזה, אני אהבתי מאוד את הלוגו הזה מאוד. ואנחנו בינתיים עולים בסרטונים שלנו בכל הצפיות וגם בלייקים, 7 מנויים, זה בינתיים טוב. אם אנחנו נגיע ל-10 סאבים, אני אעשה ולוג עם חברים איפשהו, או אם תרצו אני אעשה ולוג באיפה שתרצו, רק תכתבו לי בתגובות של אחד הסרטונים, ואני רואה את זה בכל שבוע. תודה ותהנו מהסרטון. אוקיי, אז מה שאתם צריכים לעשות זה להיכנס לחנות. אחרי זה אתם כותבים פה בקיצר אתם כותבים את הכתוב פה קול לוגו מאקר, אתם יכולים גם לכתוב לוגו ליוטיוב. הנה עיצוב לוגו ליוטיוב, תדפדפו קצת והנה יהיה לכם את הלוגו הזה. אתם פותחים אותו, אז אני אחזור אליכם. Okay, אז יש לכם פה את זה, בואו נגיד ניכנס לאיתי סטאר ולוג. אז אפשר פה להניח את זה, אם אתם רוצים קצת להוריד את הדבר הזה ולעשות אחד חדש, זה יעשה לכם את זה ישר בהתחלה, אבל אני כבר יצרתי לי את הדבר הזה, אז נכנסים ללוגו, וכשזה יכתוב לכם משהו כזה, תיכנסו ליוטיוב. אחרי זה תיכנסו לכאן, לערוץ שלי, הגדרות, וזה יהיה לכם כאן. הנה פה, חרמת תמונות. בואו נגיד את זה. בואו נראה, אוקיי. נגיד יש פה, הנה את זה, הנה איתי סטאר, הנה נגיד את זה. אתם מסתדרים לכם את הדבר הזה שיהיה מזווית נכונה ושמו, ואז אתם חנקים כמה דקות. זה אולי יראה לכם את זה ככה, אבל אז אתם תצאו מהזה, תצאו מפה, כנסו, תעלו את זה למעלה, וזה יעשה לכם את העיגול, והנה זה הכניס אתכם לפה. עכשיו כנסו לערוץ שלכם ותראו את הלוגו שלכם פה. מקווה שנהנתם מהסרטון, היום אני אולי אעשה ולוג, מקווה שנהנתם מהסרטון, שימו לייק וסאב, ונתראה בפעם הבאה, יאללה ביי.